ברוכה הבאה למופע האפנות של דני. גבירותיי ורבותיי, ראש הממשלה. שלום. האם אתה מסכים שאני אפנט אותך? כמובן, אני מוכן. יש לי פה שעון כיס. תעקוב אחריו עם העיניים. בזמן שהוא מתנדנד, אתה לאט לאט נרדם. כשאנקוש באצבעות, אתה תירדם. וכשתתעורר, תציית לכל פקודה שלי. כולם מוכנים, רבותיי? בוקר טוב, אדוני ראש הממשלה. אתה מוכן לפקודה הראשונה שלך? אני מוכן. תספר לי בבקשה, מה הקודים הסודיים לנשק הגרעיני שלנו? 8, 0, 1, 8, 0. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. עכשיו תהיה כלב. וזה כל הזמן שיש לנו. תודה רבה וערב טוב.